שלום, שמי טליה מאיר ישי, אני מנחה בכירה של NLP ודמיון מודרך, מאמנת אישית, מוסמכת מטעם לשכת המאמנים. היום אני הולכת לדבר איתכם על הקשר שבין בעל העסק ובין ההצלחה העסקית שלו. NLP הוא כלי מדהים שיכול לסייע לכל אחד ואחת מכם לקדם או לשדרג את העסק שלו. מה זה בעצם NLP? NLP זו שיטה שבאמצעות השפה אנחנו משפיעים על הרגשות, מחשבות וההתנהגות שלנו ויוצרים שינוי בדפוסים ובהרגלים שלנו. אחרי בעל עסק מסתתר אדם פרטי. לאדם הפרטי הזה יש טרדות ודברים שמעסיקים אותו ביום יום שקשה לו לפתור אותם, כמו דילמה, אם להשקיע בעסק או במעבר דירה, מה לעשות עם מערכת היחסים הלא טובה עם בן או בת הזוג וכדומה. כאשר יש לנו טרדות, אנחנו לא ב100% בעסק שלנו. לקוח שם לב אם בעל העסק לא נמצא עמו ב100%. אתן לכם דוגמה. מתאמנת שלי שהיא מרצה בטכניון, היום עושה מה שהיא רוצה, לוקחת פרויקטים שמתאימים לה, והיא בעצם למדה להגיד לא. מתאמן נוסף שלי שלא היה בחלום שלו אלא בחלומות של אחרים, היום מגשים את החלומות שלו. מתאמנת שלי שהתקשתה בניהול הזמן שלה, אני בעצם נכנסתי לתוך היומן שלה ואנחנו מצאנו זמנים שיכולה להתפנות לעצמה, לאכילה נכונה, לזמן של ארוחה, לזמן של טיפול בעצמה. כמו כן תוכלו להיעזר בדיסקים של העצמה אישית, להרזייה ולעסק, ולקרוא בספר השירים שלי, מלב אל לב, שירים לאהוב אהובה, ולמצוא את עצמכם בתוך השירים האלה ולהתחבר אליהם. אני מזמינה אתכם כבעלי עסקים להגיע אליי כדי לפתור את הסוגיות האישיות שלכם, כך שהעסק שלכם יותר יצליח ויתרומם, והלקוחות שלכם יהיו מרוצים.